שלום רב. בפעם הקודמת התחלנו להסביר השתלשלות הנושא שנקרא מכירת חמץ. הבאנו בפעם הקודמת שבזמן חז"ל אנשים לא מכרו את החמץ באופן שיטתי, אלא אנשים התפטרו מהחמץ לפני הפסח. אם נשאר להם חמץ, אז מכרו מכירה גמורה לגוי וזה לא חוזר עליהם, הגוי אוכל את החמץ. ראינו בפעם הקודמת שתרומת הדשן מביא על אדם שיש לו הרבה מיני חמץ, ואז הוא מביא את האפשרות למכור מכירה גמורה, והגוי לוקח את החמץ אליו, מושך את החמץ אליו, ולמרות שהכוונה של המוכר היא שהגוי הקונה הוא מכר שלו וישמור לו את החמץ, הסתייע מדברי התוספתא, כפי שראינו בפעם הקודמת, ישראל וגוי שבאו בספינה. וראינו שזה נפסק בשולחן ערוך. בשולחן ערוך סימן תמ"ח, שאדם שיש לו הרבה מיני חמץ, יכול למכור לגוי שהוא מכיר, הגוי לוקח אליו איזה הביתה, ואחרי הפסח הגוי ימכור לו איזה חזרה, המכירה היא גמורה ומוחלטת ללא שום תנאי, אבל הגוי מכיר אותו והוא ימכור אליו חזרה אחרי הפסח. ככה זה היה מאות בשנים, שרק מי שהיה זקוק נשאר לו הרבה חמץ, אז עשה את זה, וזה היה מקרה ייתכן שיוצא דופן. ראינו בפעם הקודמת שהדבר השתנה בחיי הבח, הבית חדש נפטר בשנת תף, שהבית חדש מביא שבזמנו כבר הייתה פרנסה של יהודים בנושא של יין שרף, במשקה שהוא משקה שהוא חמצי, ולכן כבר לא היה שייך שהגוי ייקח את זה אליו הביתה, וכאן מתחילה תקופה חדשה. שמוכרים את החמץ וזה כבר נהיה יותר בצורה יותר רחבה, הרבה אנשים התפרנסו מחמץ והשאיר את החמץ אצלם. איך? אומר הבית חדש, תמכור או תזכור את המקומות שנמצאים שם החמץ לגוי. זה יצר, מכאן אנחנו ממשיכים, זה יצר בעיה נוספת הלכתית. כשדבר עובר מרשות לרשות על פי הלכה, זה לא עובר על פי משאלות לב. זה עובר על ידי שאדם עושה קניין, מעשה קנייני. מעשה קנייני, יש קניינים שמועילים כמה וכמה קניינים מול יהודים, מול גוי, מול אדם שאינו יהודי, לפי חלק מהשיטות, הרבה שיטות, צריך להיות קניין כסף. הקניין המרכזי מולו זה קניין כסף. עכשיו, אותו גוי שקונה את העסק של את אותה מסרפה של יין שרף או את אותו בית מרזח שיש שם הרבה משקה חמצי, אין לו כסף לשלם את כל את כל המפעל הזה של היהודי. ואם נמכור לו את זה במחיר מוזל, אז כמובן שיהודי יסתכן שיפסיד את פרנסתו במחיר מוזל. אז מה עושים? באיזה צורה עושים כדי שמצד אחד נבצע את הקניין ההלכתי של קניין, מה שזה נקרא קניין מעות, קניין כסף, שהגוי ייתן כסף ולכן החמץ יעבור לרשותו, מצד שני אין את כל מלוא שווי הכסף. וכאן עוד לפני אדמו"ר הזקן יצאו באיזושהי שיטה שלזקוף את היתרה במלווה, זאת אומרת לתת מקדמה, המקדמה הזו תהווה קניין כסף והחמץ עובר מרשות היהודי לרשות שאינו יהודי על ידי המקדמה הזו, ואת היתרה נזקוף עליו במלווה, הוא נהיה חייב. לא שמוכרים את החמץ לשמונה ימים, טעות, לא נכון, מוכרים את החמץ עולמית, ונגיד שאדם הוא עשה אומדן של העסק שלו, והעסק שלו נניח שווה 500 אלף שקל, אז הוא יקבל מקדמה נגיד 500 שקל, ואת היתרה זה יהיה במלווה עד אחרי הפסח, ואחרי הפסח הגוי אין לו איך לשלם את ההלוואה שלו, ישלם עם המפעל וימכור את המפעל חזרה לגוי. הפתרון הזה של לזקוף את היתרה במלווה מצאנו בספרים שמצאנו בבן של הנודע ביהודה, מביא רבי חזקאל לנדו, הרב של פראג הנודע המפורסם, הנודע ביהודה, הבן שלו מביא רבי שמואל שאביו ובית דין של פראג עשו נוסח של מכירת חמץ, והוא מפרסם בספר שלו שיבת ציון את הנוסח הזה, והנוסח כולל מכירת חמץ על ידי זקיפה במלווה. גם בעל הפרי מגדים, גם הפרי מגדים מביא במשבצו זהב סימן תמ"ח, מביא הפרי מגדים ויראה שיש למכור החדר וחמץ וסחריו הרבה יותר משוויו, ויזקוף במלווה.
זאת אומרת, אם ימכור את בשווי האמיתי שלו, הוא פוחד שהגוי אולי ייקח את העסק מהיהודי, אז אכן הפתרון לבוא ולמכור את העסק בהרבה יותר מהשווי, ויזקוף עליו במלווה. הדברים האלו התפרסמו בסביבות, קצת כמה שנים לפני כן, שנת תקנון. בסביבות תקנון, תקמ"ח, בשנים האלו, השטרות של הבעל הנודע ביהודה, וגם ההודעה של של הפרי מגדים, התפרסמו לעשות זקיפה במלווה. אדמו"ר הזקן, כמה שנים יותר מאוחר, אז הוא שולח מכתב מאנש לאנש, ובמכתב הזה הוא שולל את זה מכל וכל. הוא אומר, יש פה בעיה חמורה מאוד. הוא מתחיל, יש לציין שהדברים לא מנומקים לחלוטין בתוך המכתב שהאדמו"ר הזקן שלח לאנש. הוא כותב שהוא כתב את הנימוקים במכתב אחר ארוך, בקונטרס ארוך. הקונטרס הזה לא הגיע לידינו. מה שהגיע לידינו, שאדמו"ר הזקן אומר, שיש הרבה ספרי ראשונים שלא היו ידועים בזמן הפוסקים הקדמונים, והיום שאנחנו יודעים את הספרים האלו, כמו שיטה מקובצת לדוגמה לבבא מציע, אז אנחנו אמורים לעשות, הוא כותב שיטה מקובצת לכמה מסכתות, ליתר דיוק, לא לבבא מציע אלא לכמה מסכתות, אז אסור להקל את הקולות של האחרונים. ואז הוא מביא כך, יש כאלה שסוברים, שזה בעל התבואות שור, יש כאלה שסוברים שמכירת חמץ הוא דרבנן. למה? אדם ביטל. אם אדם ביטל, אז המכירה היא כבר מקדם ביטחון, זה כבר דרבנן. אומר אדמו"ר הזקן, לא נכון. חמץ שאדם שומר לאחר הפסח, אז הוא לא ביטל אותו. הוא בדעתו להשתמש בו אחר הפסח, אז הוא לא ביטל ביטול אמיתי. אז זה דאורייתא. צריכים לדאוג שהמכירה תהיה תופסת לפי כל הדעות בצורה של מכירה דאורייתא. ואז מביא אדמו"ר הזקן שאי אפשר למכור את החמץ בקניין כסף מעות, אלא אם כן נשים ערב קבלן על היתרה של החוב, יהיה ערב קבלן. נסביר את הדברים. יש בעצם שלוש סוגים של ערב. יש ערב רגיל, ערב על הלוואה. ערב על הלוואה באופן רגיל אני ניגש ללווה, איפה התשלום שלי, ואם הלווה לא מצליח לשלם אני ניגש לערב. יש ערב קבלן, ערב קבלן שקיבל על עצמו, שגם אם אני מסיבותיי לא רציתי לגשת אל הלווה, ניגש ישר אל הקבלן, אני יכול לתבוע את זה מהקבלן. אדמו"ר הזקן עושה את זה עוד יותר חמור, הוא עושה את זה כמו שצמח צדק מתאר, ערב שלוף דוץ. ערב שמנקה ומוציא כל זיקה מהלווה אל המלווה. למעשה אומר אדמו"ר הזקן כך, לפני מכירת חמץ, המוכר את החמץ, בזמן ההוא היה אדם בודד ולא הרב, אלא אדם בודד שמוכר את החמץ, ניגש אל מבקש ערבות ממישהו יהודי שלא קשור למכירה הזו, לא מוכר חמץ במכירה הזו, והוא ערב על יתרת החוב, בצורה שהוא מוציא את הגוי מכל הסיפור הזה. זאת אומרת, הגוי למעשה משלם למוכר החמץ, הוא משלם דמי מקדמה, את היתרה זה חוב, אבל הוא מציג את השטר ערבות שעשו בצורה נכונה ועם קבלת קניין, הוא מביא את זה אל המוכר. מה קורה? המוכר אומר לגוי, אז איתך סיימתי, קיבלת את הכל ממך. לא נשארת על חייב לי כלום, קיבלת את הערבות של הערב קבלן, עכשיו העסק שלי עם הערב קבלן היהודי. מה הרוויח אדמו"ר הזקן על ידי זה? אז אחרי הסתלקות אדמו"ר הזקן, שאלו את המהר"יל, אח שלו, והוא אמר שהוא לא זוכר במדויק, אבל הדברים, הוא אומר שאדמו"ר הזקן רמז את תשובה לזה שהוא שלח לספר שיטה מקובצת. גם הצמח צדק, הנכד של אדמו"ר הזקן, אומר את אותו עניין, אומרים כך. הם שניהם אומרים שיש שיטה מקובצת, יש שיטה בראשונים, שמקדמה לא מספיקה לקניין מעות. היות שזה לא מספיק, מתי זה כן מספיק? אם אדם מוכר בגלל שהוא רוצה להתפטר מהחפץ שהוא מוכר, אבל אדם שכן מעוניין בתשלום, כל עוד שלא קיבל את כל התשלום, אז לא נעשה פה העברת בעלות בצורה המועלת הלכתית. ככה בתשובת הריף שמופיע בשיטה מקובצת. עוד דעה בשם רבנו חננאל, עוד לפני הריף, שמתי המקדמה עוזר
כדי שהדבר יעבוד מבעלות לבעלות, אם אדם עושה קניין נוסף כמו משיכה. בקיצור, לא מספיק לתת מקדמה כדי שיהיה קניין כסף, ולכן אדמו"ר הזקן דרש שיהיה גם באופן כזה של ערב, מה שזה נקרא ערב קבלן. ערב קבלן שהוא מסלק את הזיקה בין המוכר לבין הגוי, בעצם הגוי שילם את כל חובו למוכר, הוא נתן דמי מקדמה ונתן שטר ערבות. צמח צדק מוסיף שהערב קבלן מוסיף לנו כמה דברים. במידה והגוי הוא אדם עני שאין לו איך לשלם כאלו חובות גדולים, אז אין פה סמיכות דעת שהמכירה הייתה אמיתית ולא פיקטיבית. אז המוכר יודע שיש פה ערב קבלן שהוא כן מסוגל לשלם, ובאמת לא לוקחים ערב קבלן ילדים, אנשים, כן, אנשים מבוגרים שיש להם חשבון בנק וכולי. וכן אומר הצמח צדק, לפעמים יכול ללכת הגוי אולי להתלונן ברשויות ולהגיד שזה הייתה מכירה דתית ולא אמיתית, אז הנה הערב קבלן כאן, אני לא תובע את הגוי בכלל, אני תובע את הערב קבלן. אז ככה שאנחנו פתענו כמה דברים. אדמו"ר הזקן מוסיף עוד כמה וכמה קניינים, קניין אגב, קניין סטומטה ותקיעת כף, ולא נבהר, לא נעריך בדברים האלו, אבל הוא מוסיף קניינים נוספים לחיזוק יתר, אבל הקניין המרכזי כמובן הוא קניין מעות. ובמהלך הדור הראשון, אדמו"ר הזקן כותב שכל מי שמוכר חמץ יעתיק את השטר שהוא מנסח ויעשה זה מולו לבין הגוי. הדבר הזה כנראה שיצר בעיות, אנשים מכרו לבד בלי רב לגוי ואז נוצרו תקלות, או שדוגמה שכחו לכתוב את הלחתום על השטר, לדוגמה דברים שמופיעים בשוטים, או לדוגמה מסות המחירה בזמן שכבר אסור למכור כשסבר נאסר בהנאס אחרי זמן ביעוד חמץ, וכל מיני תקלות כאלו ואחרות. בדור אחרי זה כבר אנחנו מוצאים בצמח צדק שהיה רב שהוא קנה את כל החמץ מהאנשים והוא אישית מכר לגוי והוא יודע איך לעשות את זה, הוא הרב. במהלך הזמן גם רבנים לא רצו לקנות את החמץ, רק אצל רבותינו נשיאנו ככה נהגו שהרב מכר לגוי, אבל ככה מה שהתקבל זה שהרב הוא השליח של האנשים למכור את זה לגוי, למכור את החמץ לגוי, וכך הוא לא קונה את זה אלא נותנים לו הרשאה וחותמים על שטר וכותבים את הכתובת המדויקת, והרב עושה פעולות קנייניות שתופסות הלכתית, כמו שאמרנו, קניין מעות, קניין תקיעת כף וקניין נגע וכן הלאה וכן הלאה, כמה וכמה קניינים ליתר ביטחון, מביא את הכתובות ואת החתימות של האנשים אל הקונה הגוי, ויהיה לו את זה באפשרות לגשת אליהם בחג ולקחת את החמץ. החמץ הוא הלכתית של הגוי, אל הגוי נהיה בעל חוב, הגוי חייב לשלם על החמץ הזה, אבל נהיה הלכתית של הגוי, ובעצם זו המחירה שנהוגה גם היום. אז הרבנים, רבני אנש, לקחו את השטר של אדמו"ר הזקן ועשו בו התאמות להתאים את זה למחירה הפומבית הזו שנעשה לכמה וכמה אנשים. אז שוב, הרב הוא השליח של כולם למכור את החמץ בצורה הלכתית הטובה אל האינו יהודי. ככה שגלגוליו של מחירת חמץ, אם בזמן חז"ל מכרו איזו מחירה מוחלטת והגוי לקח מה שנשאר ואכל, ואחרי זה בתקופה השנייה הייתה מחירה שהגוי לקח אליו הביתה במקרים מיוחדים שהיה הרבה חמץ, בתקופה השלישית לא לקח הביתה אלא הזכירו את המקום שהחמץ נמצא, או מכרו את המקום שהחמץ נמצא אל הגוי, אבל עשו קניינים המועילים, וכמה אדמו"ר הזקן הוסיף את העניין של ערב קבלן. ובדורות שאחרי זה כבר בחירה פומבית הזו שהרב הוא השליח של כולם, אבל לעשות מחירה שתופסת הלכתית למכור את החמץ לגוי. יש לציין שהעניין של ערב קבלן זה אם כולם עושים את זה או לא, זה פר מחירה. זאת אומרת, כמובן שכל רב חב"ד עושה עם ערב קבלן, כמובן וגם פשוט, גם אחרים חלק כן, אבל גם יש חלק שלא. אז זה ככה שאדם שרוצה שיהיה דרך ערב קבלן, כמו שאתה אומר, זה כן תיקן, אז שיראה למכור דרך חמץ דרך מחירה של רב חב"ד, וככה הוא בטוח, סמוך הוא או שכאלו שעושים בדרך צורה שכמו אדמו"ר הזקן, וככה סמוך בטוח שזה נעשה בצורה כזו, שיהיה לכולם פסח כשר ושמח.